אולי אתם כאילו, כל החשובים שלי, חשובים שלא בא לי לעלות סרטונים וכל זה. זה לא באמת, פשוט דבר ראשון, יש לי רעיונות וגם אולי אתם חשבתם שהוא לא מעלה בגלל שאין לו רעיונות וכל זה. יש לי רעיונות, עשיתי סרטונים, פשוט לא העליתי אותם עדיין. כן, בגלל זה. אז כן, זה היה סרטון ממש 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 קצר. תתנו סאב. אגב, אנחנו עוד מעט, כאילו כל הסרטונים ביחד, זאת אומרת שאנחנו עוד מעט עוד 3,000 צפיות. מה שיש לי אפם שפיות? יש לי אפם שפיות. 300 שפיות, אנחנו ב-4,000. ואגב, יהיה היום לייב ב-11, אז תהיו בו, תהנו בו, ותתנו שבים. כן, כן, תתנו שבים, שבים. יאי ביי, נתראה בסרטון הבא. בלה, בלה, בלה.